רוצה להרביץ סיר סירים במהירות. עכשיו אנחנו עושים את הסיר, נראה כמה אנחנו נגיע. עכשיו אנחנו נראה 50. הנה המפוק מדבר, אנחנו על 150, שזה אומר 100 מייל. עכשיו אנחנו קצת יותר מהירים, אנחנו על אוטוטו על 120, זה 180 קמ"ש, ואוטוטו אנחנו מגיעים ל-140. 140 זה יהיה 240 קמ"ש. בואו נראה לכמה אנחנו מגיעים. עכשיו אנחנו עם 210. Это вот.